יש לך בעיה בזרע. הבדיקות לא תקינות, הזרע שלך עם תנועתיות נמוכה. אין הורמונים לגברים? שיקח הורמונים, אני אזרקה. טלי. רוצים ילד, משלנו. אני תכף ב-35. די, כמו כל החברות שלי ילדים. זה מתוק. בקרוב אצלכם. בקרוב? מה קרה? ממש. וואו, מה עושה? מנסים. אמא! תמשיך, נשמה שלי, תמשיך. אנחנו לא פה. איך זה לא נפתח? סבתא, זה אני. יש לי פיפי. אני לא מאבד אותך לא בשביל ילד, לא בשביל שום דבר. לא אכפת לי כלום. מה קרה? מסגרים. אל תדאגי. אל תיכנסי להיריון. איזה משפחה יש לי לחיים. חיים. יש לנו משהו לספר לכם. אני ואופר מנסים לעשות ילד. מי האבא? כל כוס אימא שלך. איפה המוצץ שלך? אני אומר לכם, אל תמהרו לעשות ילדים. אני אוהב אותך.